הישר! למקום הראשון. שיר באמת טוב. כן. שיר ראוי, שיר שאהבתם אותו מאוד. הוא צעד גם לא מעט שבועות, אירן. 11 שבועות. 11 שבועות. שבועיים במקום הראשון. שבועיים במקום הראשון. הוא עדיין אחד השירים הכי מושמעים אצלנו ברדיו. באמת. גם על ידי הפטרוקים, גם על ידי כולם. שיר שיצא מגבולות המצעד, יש לציין. כן. שזה טוב. ומדובר על זמר. שסוף סוף יוכל לחזור לאולפן קורנל, אחרי שנים שהוא היה מנודה מכאן, בגלל שהוא בא לכאן רק לעשות קאברים. אז הוא זמן לחזור, אני שמח להזמין אותך חזרה. ומצפים ומקווים לחומרים חדשים, ואנחנו מדברים על... איתי מזילו. איתי מזילו! במקום הראשון, בשנת תשפ"ב, של מאזיני רדיו זה רוק ורדיו זה רוק. היי צ'יילד! תודה רבה שהזנתם. אנחנו היינו אירן הר-פז. ואני הייתי כן, אתה היית יובל יוספסון. ואתה היית ירון חכם. זה נכון. תגיד ביי. ביי! שנה טובה! שנה טובה! במקום הראשון. אהלן חברים, כאן איתי מזילו. מוסר לכם תודה ענקית. אני עדיין לא מאמין. מקום ראשון... במצעד הרוק השנתי של רדיו זה רוק, תחנה שהיא הבית והלב שלי, ועוד אין ספור משמעויות, אני לא אספיק להגיד את הכל בהודעה קצרה. רק לומר שוב תודה לכל השדרנים והשדרניות וכל המפרגנים, ולכם המאזינים שהצבעתם ובחרתם ומצאתם משהו בשיר הזה שהופך אותו לשלכם. זה כל מה שאני מבקש עבור המוזיקה שלי, ואין מאושר ממני שהשיר הזה מצא אתכם. תודה רבה רבה, תמשיכו לשמור על הילד הפנימי הזה שלכם ועל הילדים שלכם. נתראה בהופעות ובסינגלים הבאים.